סדר נזיקין פותח במסכת בבא קמא. במסכת בבא קמא יש 10 פרקים וכ-119 עמודים. בבא קמא, הפירוש המילולי שלה, זה השער הראשון. אחריה יש את מסכת בבא מציע, שזה השער האמצעי, ואחרי זה את בבא בתרא, שזה השער האחרון. יש מושג כזה שכתוב בגמרא, כל הנזיקין חד המסכת, זה כביכול היה במסכת אחת, או לפחות 3 הבבות היו כמסכת אחת וחילקו אותם ל-10 פרקים, 10 פרקים, 10 פרקים, כל מסכת. מסכת בבא קמא בעצם מדברת על כל דיני נזיקין. דיני נזיקין הם מורכבים מאוד מאוד מאוד. הם מתחילים באופנים שהבן אדם מזיק, שהממון שלו מזיק, שהרכוש שלו מזיק, או כל דבר אחר. הרכוש שלו זה כולל השור שלו, כולל הבעלי חיים, כולל אש שהוא הדליק, וכן הלאה וכן הלאה. אחרי זה יש ממונו שיזיק, בן אדם שמניח דבר ברשות הרבים, ובן אדם לא שום לב ונתקע בזה ושבר, מי חייב, מה חייב, כמה חייב. דיני גזלות, דיני חבלות, דיני גנבות, וכל הדברים הללו, זה מסכת בבא קמא. המסכת הזאת היא, לעניות דעתי, המסכת הכי קשה בסדר נזיקין. לכן לא כדאי ללמוד אותה ממש על ההתחלה, אפילו שהיא המסכת הראשונה, אבל עם כל זה, כמובן המסכת הזאת צריך ללמוד אותה בחלק נכבד מהשס, במיוחד שהיא מלמדת הרבה מדיני נזיקין, וכמה בן אדם צריך להיזהר מהדבר הזה. ובאמת תוספות בבבא קמא אומרים שבן אדם צריך יותר להיזהר שלא יזיק את האחרים מאשר שלא יוזק. אם בן אדם ניזק בעולם הזה, אז זה רק ניזק בעולם הזה, אבל אם הוא מזיק את האחרים, זה כבר עסק עם אלוקים, זה כבר עסק של שמיים, זה הרבה יותר קשה, הרבה יותר מסוכן, הרבה יותר בעייתי. המסכת עצמה היא הרבה פעמים מתאימה לאנשים שיושבים על מדין, זאת אומרת לדיינים, זה לאנשים שמתעסקים, אבל גם לאדם מהחיי היומיום, גם הוא צריך לדעת מקצת דינים. מה קורה כשאתה מזיק, באיזה אופנים, מה אתה חייב, מה אתה לא חייב, כדי לדעת להיזהר. אם בן אדם לא יחשוב שהוא חייב, לפעמים השכל האנושי אומר, אני אין לי בעיה לעשות את זה, זה בסדר. באה המסכת ומלמדת אותנו, לא. יש דינים שאתה חושב שזה מצווה אפילו, ובאמת זה עבירה. למשל, אדם שגונב על מנת לשלם כפל, יש לו חבר שהוא רוצה לעזור לו, הוא בא וגונב ממנו כדי לשלם כפל, יש דין כזה. אם בן אדם גונב ונתפס בגניבתו ולא מודה, צריך לשלם פי 2. זה כתוב בתורה. נו, אז הוא עושה את זה לשם שמיים, אבל זה גזל. הגונב על מנת לשלם כפל גזלן. אז אתה עובר עבירה, אתה תצפה לשכר. במסכת הזאת אנחנו לומדים כמה וכמה דינים שלא תמיד נראים בשכל האנושי הגיוניים, אבל אחרי שלומדים אותם אנחנו מבינים את עומק ההיגיון של התורה, שזה ההיגיון האמיתי.